יפה. להתחבר אליו. לא, לא כאן. כנפי זה לא, זה הכל בדיוק להבטחה. מה צריך לעשות? להתחבר ב-SSL. סרבר להתחבר ב-SSL שמעבוד יש לו גישה לסרבר. לסרבר לא יש לו גישה, זה לא פשוט. שאם לסרבר יש לו פורט של הדאטאבייס, זה לא נותן. לא, פנימית נותן, ברור. חיצונית הוא לא נותן. גם אם הכל מקונפר. לא, גם אם אני מאפשר לזה. הורדתי את הפעל הזה. זה נשאר הפעל של AWS. הפעל של AWS אפשר כניסה לחובה. תנסה ולפתוח פלוס מלא מסקרנות. אני חושב לעצמי איך זה עובד. עם SSH אולי פה. לא, זה אני עושה. כשאני פה ל-MySQL, ב-MySQL אני מתחבר על SSH עם private key. כי הקונפיגורציה בזה פה password authentication no. הוא מאפשר לך אבל להגדיר את זה? לא, זה מאפשר לי לקחת את הסרטיפיקט שיש בסרבר, נשים אותו פה, ואז זה יאמת לי את ה... פה, אני רוצה לעשות SSH. ככה, אני כן מתחבר. אני מנסה להתחבר ב-Postman, username password. אז זה הוא לא מאפשר. עדיין, לא שקונפיגורציה. ופה הוא אומר לי, password authentication, no, בקונפיג, ב-SSH, B-config. זה על הסרט. אוקיי, למה שזה יעבוד לך אם הוא לא מאפשר את זה? עכשיו, אני מפחד להפוך את זה ל-BS. אבל אני אומר, צריך להתחבר ב-SSH עם ה-private key. וזה עבד לך? עם private key? private key זה עובד, כן, זה סגור לדעת. אוקיי, מעולה, אז מה דעת? למה אתה רוצה את זה? אני לא ידעתי לעשות. פה הם אומרים שכן יש... בקוד? כן. זה לא בין שרתים? כן.
קווים קונפליט. אבל בין שרתים יהיה לך גישה, לא? זה לא פשוט, אני ניגש מפה לשם. בין שרתים זה תחום אחר. כאילו, הפיירוול הוא לא שונה. נגיד אתה יכול לחזור פה פנימית בין אינסטנס. בוא נצא מנקודת הנקודה. אתה יכול לדמות במחשב. קודם כל, בכל מקרה, לא יכול לחשוף סוף פה ושם. כן, אבל פנימית בין אינסטנס. זה לא משנה. איך אני יודע שזה פנימית? אני פותח פה. אתה יודע מי אתה פותח פה? לא קובע שאתה פותח פה. שאלה איפה הפיירוול, יש פיירוול. לא, אני פתחתי, מבחינת ה-firewall, אני פתחתי את ה... 306 זה MySQL לכולם. זה נראה שזה פיירוול חיצוני, נכון? זה לא, כן, זה לא על ה... זה לא על האינסטנס. זאת אומרת שאתה יכול לעשות קבוצה של מחשבים שיש להם אינסטנסים שיש להם גישה אחד לשני, אבל מסביבם יש פיירוול, אני מבין אותו. איכשהו אפשר לעשות את זה, אני לא יודע לעשות את זה ב-AWS. ולקצר ולבדוק את זה, זה גם... אני חושב שיש לו ניסיון צריך שבכל כאילו ראינו על זה שיהיה תקשורת חיונית, אבל בחוץ זה הגנה. לא מעניין. אם אני מתחבר לפרייבט קי, אני שני סרברים... אני לא צורך את הקונפלט. אני מבין מה אתה אומר. כאילו זה מחשב חיוני. אבל אתה פותח נכון, כן. עכשיו אתה צריך לנסוע. בסדר. רק להסכם, קיבלתי הכל. תודה. בוא נגיד זה C זה חיצוני. אנחנו היום, אתה אומר, נעשה קונפיגורציה, נאשר אחרי לפרטים, בתוך הפיירוול, C לא יכול להתחבר. נכון. אבל אני לא יודע איך זה עובד שם, אם יש לו כתובת פנימית וחיצונית, או שיש לו רק... איפה הכתובת פנימית? וואלה? ומה נעשה אם יהיה לנו אחרי זה ברג'ין יותר? לא, בצורה הזאת, אתה לא יכול, כי פיירוול הוא ברג'ין. אז אתה יכול לקנות כמה פיירולים. למשל בוולטר היית יכול לעשות כמה פיירולים ולהגדיר את האינסטנס של בכלל לאיזה פיירול שייך. לא יודע מאיזה בזה זה עבד. לא, לא משנה ככה פיירולים. הפיירול הוא רג'ין. אתה לא יכול לתקרב בין רג'ין. בין שרתים. כן, אם יש לו שני רג'ינים, בכל אחד יכול להיות פיירול, A, אבל A לא יכול לדבר עם B או. לא, כי הפיירול עושים אותו, מבחינתו, ה-A הזה הוא חיצוני בכלל, זה שהוא יושב ב-AWS ברג'ין אחד, מבחינתו זה כמו מחשב שיושב פה. אבל מבחינת מזה, אתה עכשיו לא יודע בדיוק איפה הפרק. אבל עדיין יש לך את הפרק פנימי, לא? לא, בתוך רג'ין אין בעיה, למי אתה יכול לעשות? כשתבוא לחבר רג'ין אחר, צריך לעשות את כל הסיפור הגנה אחר. מה זה הרג'ין? אתה לא יודע את הרג'ין.
יש לך פרנקפורט ותל אביב. זה רגע. אבל זה אינסטנסים אחרים. מלכתחילה, אם אתה עובר על שם דיוויז'ן אחר, אתה פותח שם... לא, אתה יכול באותו ריג'ן לפתוח כמה אינסטנסים. זה רגע. גם בריג'ן זה תל אביב. תל אביב, וזה... אם אתה רוצה עם זה לגשת לזה אתה בעצם זה, אתה לא תוכל. מבחינתו הוא מחשב זר. ככה זה עובד שם. בכל מקום. כי זה לא מחשב פיזית שאתה מתחבר אז מה? זה וירטואלי. אז מה? זה ברשת וירטואלית. הרשת הווירטואלית היא סגורה, זה כאילו בשביל להקים רשת ביניהם, אתה צריך VPN. ביניהם. רק אז A יוכל לגשת ל-B כאילו הוא נמצא באותה רשת. תחת אותו פייל. מוגדר, VPN מלכתחילה. מה פתאום? לא, על זה אתה תשלם עוד. אם יש לך אינסטנס שהוא מולטי-רשת, אוקיי? אין דבר כזה. אין דבר כזה. אין אחד שיכול לעבור אינסטנס חייב לשבת איפה. הוא לא יכול לגלות. מה זה אינסטנס שהוא מגלה? אתה יכול להקים את אותו אינסטנס בכמה אזורים. זה בסדר. אז זה כאילו... לקחת מחשב, שמת אותו בתל אביב, מחשב בפרנקפורט, מחשב במומבאי. זה לא כמו המיקרוסרוויס. מיקרוסרוויס כן יכול. מיקרוסרוויס. לא בלנסר יכול להפנות. אבל מיקרוסרוויסים במקומות שונים. מיקרוסרוויס קשור לברזל מסוים. העובד שהוא יקום יהיה קשור לברזל מסוים ולא יכול לדבר עם דאטאבייס במקום אחר. אוקיי, ולמה זה משנה? אם יהיה לך ריג'ן אחר, אפשר לדאטאבייס או אחד הפרספל? מה הבעיה שיכול לבדוק בגלל? בדיוק נגיד. שיהיה לך בקאפ במקום, ביבשת אחרת. אתה מוכן לשלם את זה, החיבור לשם יהיה איטי, אבל יהיה חיבור. ולא אם נפל החשמל בתל אביב, אז אין לך סרט. איך זה עובד היום? זה שהיה שם של דאטאבייס, הם יתחברו אליו, גם, אם זה הריג'ון הכי גבוה, זה יתחבר לסרט דאטאבייס. זה לא שזה שונה. RDS? RDS. אתה חייב לעשות גם איזשהו תרגיל. שהחיבור בין... RDS הם כאילו... מבנים. באיזה צורה יתחבר להם בבית? חיתונים, חיצונים, באיזה צורה? דיברתי על הפעיינתי להקדים. אני עדיין חולה עכשיו, עדיין עובד. אולי בחס עכשיו עובד. אנחנו עובד.
אותו ויחזיר אותו ישר פנימה. זה קונפגורציה. אבל במצב בוא נגיד יש לנו מחשב מחשב ופה יש לנו את דבר ופה זה מתחבר לדבר חיצוני פה פה יש שני מתחברים לרשת תיאורטית, לפי מה שאתה אומר, אז אני משתמש בכתובת חיצונית, אז זה צריך לצאת לפה. זה צריך לצאת לאיזה ראוטר חיצוני, שישאל אותו, אוקיי, מה זה הכתובת הזאת? הוא יגיד, הכתובת הזאת זה הראוטר הזה, ואז הוא יחזור לפה. נכון. כן? לדעתי כבר הראוטר הזה כבר יודע לשחק את זה. הוא יודע שזה מופנה לעצמו, ואז זה לא משנה אם אתה עושה את זה בכתובת הפנימית או החיצונית. זה יכול לקרות אבל רק אם הוא פונה ל-IP ולא קודם כל הוא פונה לדומיין כלשהו, אז המעבר ב-DNS והשבת DNS הוא בכל מקרה יקרה. הוא פונה ל-IP, נגיד ל-IP, אז אנחנו רוצים לקנות הנחה שהוא פונה ל-IP. אז הראוטר הזה כבר יודע שזה ה-IP שלו. אתה יודע מה ה-IP הפנימי? הוא לא יפנה את זה החוצה בשביל לקבל את זה חזר. אני מבין מה אתה אומר, אבל זה לא משנה אם מפה לפה אני פונה בכתובת החיצונית או הפנימית. אני רוצה לגלות את זה עובד ככה. אני רוצה להגיד שהראוטר שלנו פה היה לי בעיה בעניין הזה. לא מה הוא שונה. אני לא זוכר בדיוק, אבל זה היה משהו שונה. זה היה כאילו קונפגורציה. מרגיש כאילו יותר יציב שמתחילים לאחד משנים. אני לא מכיר חלקים של מחליפים פרייבטי. נוהל של מחליפים פרייבטי. אלא אם כן יודעים בוודאות שהוא נגנב נפרד. זה לא נצא ברקודה. זה קיים מאוד בשעות. תחשוב, אתה חושב לזה, יש לך 5 שרתים, אתה צריך להתחיל להקליט סימולטנית, ב5 שרתים תקליט כאלה. זה בדיוק מה שאני אומר. זה הגיוני. זה הגיוני. בכל מקרה, הדאטאבייס לא נותן לי גישה, לא פנימית ולא חיצונית. זה SSL. פנימית ניתן לי גישה לדאטאבייס, לוקל הוסט 7306, רק לוקלי. אנחנו לא רוצים לפתוח פה לכולם. נעביר או מיני פרייבטי או עם ה-SSH. זה לא
RBS וכולי. ב-RBS אני כן פתחתי את זה. רק כתובים? לא, לא פתחתי. זה הפיירוול הזה? כן, לדעתי אם אני אוריד את זה, אם אני אוריד את הרול הזה, אם בארבעים, זה, עכשיו הדאטאבייס נפסיק לעבוד. זה לקחת משהו, זה לרם, לא? איך הקונפיגורציה נגיד? איזה רם? כאילו אני מתכוון, זה לדברים שיש לו בעולם, זה לא בשרת, הוא לא שלח שזה מהדאטאבייס. לא, הוא שולט את מנהל הדאטאבייס. את חלק מהדברים. את השם. כן, כן, הוא חייב לשלוח ל... יש לו אופטימיזציה למי? של לא בניתי את זה, אין. לא, זה משתמש שלו, לא, לא, אין, בוודאות אין. הסרבר בטוח לא עושה את זה. הדבר היחיד זה אולי יש פה איזה שהוא גם לא יכול. אז הוא קונה פנימית ויש לו פשוט. זה devices, זה עכשיו הגיע טרי זה פשוט לינק, פורטל, פייל, נקס, פנגו, טלפון. עוד דבר